כן, יש על תינוקות, כנראה. הנה, יושי. גלידה. כן? זה גלידה? כן, אבל זה דמוי גלידה, זה לא... Home sweet home. Thank you. Para zacha. Para corona boca grande. Okay. Nipo. כן, הכל, הנה, של פורים. גם פה, הנה, כל הכל, יש הרבה המשך. מה זה? מזוזות. מזוזות. לא, זה כתובת. וואו, הרבה, ג'רושלים, סטון ארט. כן. זה זיון. עושה ככה זיון. Art, art. Yes. כן, יש על תינוקות, כנראה. הנה, יופי. זה גלידה. כן, זה גלידה? כן, אבל זה דמוי גלידה. Home sweet home. גם פה הנה. כן, הכל, הנה. של פורים. גם פה, הנה, כל הכל, יש הרבה המשך. מה זה? מזוזות. מזוזות. לא, זה כתובת. וואו, הרבה, ג'רושלים, סטון ארט. כן. זה זיון. עושה ככה זיון. ארט, ארט. איזה יופי. Yes. גם אלי. גם, גם, זהב. את לא רוצה לקנות, זהב?